עם הכדור. הראל. והנה עכשיו ההזדמנות של חטיב! ואיזה שער! אלי חטיב! בנגיעה הראשונה שלו בכדור, כמעט השנייה בעצם הערב! בהופעת הבכורה בחיפה כובש את השער המדהים הזה! איזו בעיטה הוא משחרר, וואו! הנה הכדור של מומן אל הרחבה. חרמון! והכדור הולך לשער! 2-0 הפועל חיפה בדקה 30. איזה כדור מכניס חנן ממן הרחבה. הנה עכשיו חרמון מגיע מאחור, נוגח בין מפריע, קורע את הרשת של פתח תקווה, וחיפה יכולה להרגיש בטוחה ורגועה עם 2-0 כעבור חצי שעה של כדורגל. צרפתי ליד הכדור הזה, הוא יגביע את הכדור לרחבה, זה מה שהוא עושה עכשיו, ודואני כמעט שפוגש את הכדור הזה. הנה שוב ההגבה של צרפתי, דואני לא מכוסה, וכמעט שגמרו בבכורה שלו, כובש שער. עכשיו סטולר מנסה להעביר לצרפתי שמאבד אותו, לחטיב וגלושצ'ביץ' מול אדו, ועכשיו שלושה אדומים, והנה הכדור לאבידור ואין שם מבדל. אבידור עובר את אדו, עכשיו מול הג'ידה, עובר גם את הג'ידה, שולח את הכדור עכשיו החוצה, כי את המהלך הזה אבידור מסיים ברגל ימין, הרגל החלשה שלו, ואם הוא היה מסיים אותה ברגל השמאלית, כנראה שהכדור היה פוגש את הרשת. שופט בינתיים לא עוצר את המשחק, צרפתי מתקדם, עכשיו הכדור ללוזון, יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה, קל להודף את הכדור הזה, נהדר. איזו טעות, ועכשיו הכדור לוואסי, יכול לבעוט, הכדור הולך החוצה. יכול לעשות מהמצב הזה קצת הרבה יותר ממה שיצא לו עם כדור חוץ. פתח תקווה יוצאת קדימה עם לוזון, וואסי. המהירות הזאת של וואסי, נכנס לרחבה, הנה הרוחב, אבל הרגע שבנעים כל כך קצרה. שוב פתח תקווה, הנה הכדור לבנעים, אין שם מבדל, עובר עכשיו בנעים, 2-1. השער הזה של פתח תקווה היה באוויר, שלוש הזדמנויות מאז פתיחת המחצית השנייה לפתח תקווה, והפעם ארמון בנעים שמקבל כדור נהדר, עובר את רוע שהוא מול קאלי לא מתבלבל, הוא מצמק ל-2-1. דקה 68, חילוף נוסף בפתח תקווה, יניב לוזון יורד, במקומו נכנס מוחמד נטור. אין שם נבדל. האם עכשיו תבוא ההגבהה להרחבה? האם יש עונשין מ-11 מטרים? כדור עונשין מ-11 מטרים להפועל פתח תקווה. וקסברגר לא רצה לשרוק, אבל הכוון מוחמד מחאג'נה מסמן לו לבעיטת עונשין מ-11 מטרים. שימו לב לפריצה הזו של מוחמד נטור, רק דקה אחת בתוך המגרש. צרפתי מול קאלה, צרפתי בועט, קאלה נוגע בכדור, כמעט עודף אותו, אבל הכדור ברשת, וזהו השוויון של פתח תקווה בניגוד לכל מה שהיה כאן על קר הדשא, לא בחצי השנייה אלא בראשונה, כאשר הפועל חיפה שלטה, יכולה הייתה לגמור את המשחק הזה, אבל הפועל חיפה לא עלתה למגרש מאז המחצית השנייה, וצרפתי מעניש אותה עם השני. נטור מסתובב טוב, עובר את חרמון, הנה הרוחב, וכמעט הוא עשי, שם את השלישי של פתח תקווה. הוא מגיע רועש מאחור ומרחיק את הכדור לקרן. קל עם הכדור הארוך שמגיע לגלושצ'ביץ', הנה עכשיו ההזדמנות של חיפה, אבל איזו החמצה גדולה של צ'ארן, עדיין חיפה, עכשיו גלושצ'ביץ' והכדור במשקוף. מה עוד צריכה לבקש הפועל חיפה? שני מצבים של 100% שער. הנה הכדור הזה שמגיע עכשיו לצ'ארן הסרבי, הג'ידה עודף את הכדור, ההתקפה ממשיכה, ועכשיו הכדור שמגיע לגלושצ'ביץ', שמשם הוא צריך לשאול את הג'ידה לאן אתה רוצה את הכדור, אבל הכדור למשקוף והחוצה.